מה קורה חברים שלנו? סוף שבוע מענג לכולנו, אמן ואמן ואמן. תראו איזה כיף זה. ככה לשבת בבית, להחזיק תקליט שלי, סינטרה, כוס וויסקי, תגידו לי, שאתה חי את החלום. כל הממלכה הזאת, שאני גדל בה כבר שנים, זה המתנת אל הכי גדולה שזכיתי לקבל בחיי. לנהל את הממלכה הזאת עם ליאור, עם אורז ודיזיגוף סנטר. אתם לא מבינים איזה מתנה זה לחיות את החלום שלך, ואנחנו כל יום חיים את החלום שלנו מחדש. איזה כיף זה להגיע הביתה, עם כל הכבוד לעולם הדיגיטלי. איזה כיף זה להגיע הביתה, לעולם האנלוגי. אתה מחזיק עטיפה של תקליט. כוס וויסקי, אתם יודעים, זה כמו ההבדל, לארח את הוויסקי, החוויה הזאת, זאת החוויה של הפטיפון. לא יעזור כלום לאף אחד. שנייה אחת, חיים. איזה כיף זה. שאתה יכול להגיע הביתה, לעשות פעולה אחת כזאת. אני לא ממש אתן לכם לשמוע, אבל אני חייב לחוות את כל הפעולה. איזה כיף זה. לאט לאט להביא את המחט, כיוון התקליט. איזה כיף זה, איזה חוויה מטורפת זאת. אנחנו חוזרים הביתה מותשים, עייפים מהעבודה, שאנחנו מקבלים מתנות כאלה לעצמנו, שאנחנו יכולים לקנות את זה. זה לא האוטו, זה לא הבית שאתה גר בו, זה לא כלום. זה החוויה המטורפת להכניס הביתה סאונד. תסתכלו כשמדברים על סאונד. מישן, סדרת 700, בקרוב בארץ ה-770. הוא פידל לינטון. אני רוצה שתראו אגדות, כמו האגדה שיש לנו פה בתקליט. אני רוצה שתראו אגדות של רמקולים. אינפיון. שימו לב, רמקול עבודת יד מושלמת. אני לא יודע מה לספר על הרמקול, אתם חייבים לבוא ולשמוע. אני רוצה שתראו את הסופה. באדום. שימו לב כמה שהרמקול הזה מאמן. אבל בואו נחזור לאגדות באמת של רמקולים. תסתכלו. רק לקרוא את השם הזה, רוג'רס. רק לקרוא את השם. אגדת רמקולים משנות ה-50 כבר. שימו לב, לרמקול לא השתנה בו כלום במהלך השנים. זה בדיוק אותו אלמנט, זה בדיוק אותו טוויטר. אפילו בדיוק אותו קרוס אובר. אתם יודעים, אני מדבר על רוג'רס וזה לא יעזור כלום. זו חברה מרגשת. למה היא מרגשת? תסתכלו, אני חייב שתראו פה אפילו בגריל, תראו את הסיכות, תראו. זאת אומרת, כלום לא השתנה בהתאם לטכנולוגיה. הרמקול נשאר כמו שהוא בדיוק משנות ה-70, גם לא 70, 60. עם הסאונד, עם הכל. בואו תחוו חוויה מטורפת, מטורפת, מטורפת. אתם תהנו. אז זה דברים שאתם תוכלו לראות רק באודיו קלאב, את הרוג'רס. תסתכלו אפילו פה. אני רוצה שתראו את הרמקול. ויסטיה, הדגם החדש מבית פוקל, גם זה רק באודיו קלאב. וורפידל לינטון רק באודיו קלאב. מישן רק באודיו קלאב. שתבינו כמה אנחנו ייחודיים מכל השוק. ויש פה עוד המון חדרים שאתם תראו דברים שיש רק לנו באודיו קלאב. ואנחנו הכל מביאים עם פינצטה ואנחנו בודקים את זה בעצמנו. חוויה מטורפת. אז אם אתם רוצים לחוות איתנו את החוויה, קודם כל מחר קרנבל אודיו קלאב. מה זה אומר קרנבל? אתם רוצים לעשות טרדין, מה שבא לכם, תבואו עם הציוד שלכם, אתם יוצאים עם ציוד חדש, אנחנו נדאג לכם למחירים טובים, להכל, הכל, הכל, הכל. רוצים לראות עוד כמה תכשיטים? תסתכלו. בורסים. תראו, זה רמקול מושלם. יפה, יפה. תראו את הסונוס פבר. תמיד עינית לי על זה, אני נוגע בדברים האלה, אני נוגע. וזה פשוט חוויה מטורפת. עוד רמקול, שזה אני כבר אתן לו את הכבוד, אני ארים אותו. קונצנטרו, מבית אילק, גרמניה. תראו כמה שזה יפה, כמה שזה מושלם. אבל עכשיו אני רוצה להגיד לכם תודה. תודה שבזכותכם אנחנו כולנו בצוות אודיו קלאב חיים את החלום.
אתם אלה שנותנים לנו את הכוחות להביא את הדברים הכי טובים שיש בעולם, פה אלינו לחנות, ולפתוח ולהראות לכם, לא משנה כמה זה עולה לנו, עצם העובדה שאתם באים ומביאים חברים ושולחים לנו אנשים וכל הזמן ותודה לכם. לא, תודה רבה לכם. אתם הכוח שלנו, אתם אלה שמזרימים בנו את הדם להביא דברים חדשים כל פעם מחדש. אנחנו לא מפסיקים להיכנס לאינטרנט לבדוק מה להביא לכם. אנחנו נוסעים לחול, בודקים מה להביא לכם. אנחנו כל הזמן נחדש לכם. אז התודה היא תודה רבה לכם. סוף שבוע מאמן לכולנו, שיהיה לנו סוף שבוע שקט. אנחנו אוהבים אתכם. מחר בבוקר אני פה. בואו נתחיל בקפה ביחד, נעבור לוויסקי, לבירה, למה שבא לכם. בואו נחגוג. שיהיה לנו סוף שבוע טוב. עם ישראל חי. אוהב אתכם.